זה אולי יישמע מוזר, אבל הלוחית הזאת הולכת לשנות את כל הדרך שבה אנחנו מתגעגעים. לוחית הנצחה, זה מה שאני מחזיקה עכשיו ביד. ואני רוצה להסביר לכם בדיוק מה זה ולמה זה כל כך משמעותי. במדינה שלנו כמעט כל אחד איבד מישהו קרוב. חבר, הורה, אח, אהוב, והכאב הזה הוא לא נגמר. הגעגוע הוא פשוט עוצר נשימה. ויש פחד שיושב בתוך הגעגוע הזה. שלאט לאט אנחנו נשכח אותם, את היקירים שלנו, ושהדור הבא לא ידע מי הם היו באמת. זו לוחית קטנה שמניחים על הקבר, ועליה יש ברקוד. סורקים את זה עם הטלפון, ונפתח דף זיכרון שלם. תמונות, סרטונים, סיפורים, כל החיים של הבן אדם היקר שלכם במקום אחד. מבלי לחפש בגלריה, בלי לגלול בוואטסאפ, ומבלי לחפש רגעים. ויותר מזה, זה מאפשר לספר את הסיפור שלהם הלאה, לאנשים שלא הכירו, לחברים שיוסיפו זיכרונות משלהם, לילדים שיגדלו, ויוכלו להכיר אותם דרך הדף. ככה הסיפור של היקרים שלכם ממשיך. אז איך זה עובד בפועל? כשסורקים את הלוחית, נפתח דף הנצחה דיגיטלי, ואת הדף אתם בונים בעצמכם, או יחד עם האנשים שהכי אהבו אותו. תמונות, סרטונים, סיפורים, זיכרונות, לאט לאט בקצב שלכם. אחרי שעשיתם את כל זה, אתם מדביקים את הלוחית על הקבר. וכל מי שסורק את הלוחית יכול להכיר את היקר שלכם ולשמוע את סיפור החיים שלו. ואתם תמיד יכולים להוסיף עוד זיכרון, עוד תמונה, עוד סיפור. אז אם איבדתם מישהו אהוב ואתם רוצים מקום כדי לזכור אותו, אני משאירה לכם את הלינק כאן למטה.